שלום ליידיז, היום אנחנו נדבר על נושא שהוא מנטלי אבל גם כלכלי. הוא פוגש אותי כמעט בכל יום בתהליכי הליווי שאני עושה עם נשים שנמצאות פה בקבוצה ובכלל. אני רוצה לדבר איתכן על מלכודת התענוג. בספרות הקבלית יש אמירה מאוד ברורה. נבראנו כדי להתענג. כל פעולה שאנחנו עושות בסופו של דבר נועדה לייצר עבורנו תענוג. זאת אומרת שאנחנו ממש פועלות לפי הוראות היצרן. הבעיה מתחילה כשאנחנו מתבלבלות בין האמצעי לבין המטרה. לפני שאני מסבירה למה אני מתכוונת, אני רוצה לספר לכן על מחקר שנעשה בשנות ה-50. במחקר השתמשו בחולדות, ולכל חולדה היו שתי דרכים לקבל תענוג. האפשרות הראשונה הייתה מזון. בכל פעם שהחולדה לחצה על דוושה מסוימת, היא קיבלה אוכל. האפשרות השנייה שלה הייתה גירוי ישיר לאזור במוח, היא הייתה מחוברת לאלקטרודות, שאחראי על תחושת הגמול והדופמין. מה שקרה זה שהחולדות לא הפסיקו ללחוץ על הדוושה של הגמול הישיר, עד שהן זנחו לגמרי את האכילה, את השינה, ובסופו של דבר הן הרעיבו את עצמן למוות. הניסוי הזה מחדד נקודה מאוד חשובה. כל פעולה שאנחנו מבצעות נועדה בעצם לייצר תענוג. הפעולה יכולה להיות אכילה, בילויים, קניות או כל דבר אחר. אבל חשוב להבין שהפעולה היא רק האמצעי, בעוד שהתענוג עצמו הוא המטרה. אני חוזרת איתכן רגע לקליניקה. הרבה מהאנשים שאני פוגשת מגיעות לגירעון כלכלי, מינוסים והלוואות מכל מיני סיבות. אבל אחת המרכזיות שבהן היא הנפילה למלכודת התענוג. כשאנחנו מבזבזות מעבר להכנסות שלנו על קניות, מסעדות, הופעות או כל דבר אחר, אנחנו בעצם מחפשות את התחושה שהדברים האלה נותנים לנו. דופמין, סרוטונין, אוקסיטוצין וכל החבר'ה האלה. אבל הקניות והבילויים הם רק האמצעי, הם לא המטרה. ולמזלנו אפשר לקבל אותו תענוג גם מדברים שלא עולים כסף. אפשר להתענג מטבילה בים, משיחה טובה עם חברה, מלימודים שמפתחים אותנו, מפעילות גופנית, מתזונה נקייה, מהתנדבות, כל מיני רגעים שמייצרים אצלנו את אותו אפקט של דופמין ואוקסיטוצין במוח. אז בפעם הבאה שאת עומדת לקנות משהו, תעצרי רגע ותשאלי את עצמך, האם אני באמת צריכה את זה עכשיו, או שאני פשוט מחפשת רגע קטן של תענוג. לפעמים דווקא הוויתור על ההוסף לעגלה של הרגע יכול להפוך אחר כך לתענוג הרבה יותר גדול. התענוג הזה יכול להיות בדמות פלוס בחשבון, או תיק השקעות שגדל, וזה כבר תענוג מסוג אחר. זהו ליידיז, כרגיל, אני זמינה לכן לכל שאלה בפרטי. תודה רבה לכם שאתן פה, אוהבת אתכן.